חושבים עליהם נזכרים בצורה דרמטית בתנ"ך, באירועים מאוד דרמטיים, כן, בתקופת השופטים ותקופת המלוכה. אז אנחנו מתחילים מהסיפור הראשון, אבנר בן נר שר צבא לשאול, לקח את תשבושת וערבו מחניים, הם נכנסו לגבעה. בקיצור, יש לנו את הסיפור המפורסם של פיצול הממלכות, שאול, יותר נכון, ודוד. ויצא אבנר בן נר ועבדי ישבושת בן שאול ממחניים גבעונה. הם יוצאים ממחניים, מהאזור של מולך כרגע מפיבושת, ומגיעים לגבעונה, לכאן. ויואב בן צוריה ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון יחדיו. בריכת גבעון, נתאר לעצמנו את הבור הזה, הם נפגשים כאן. וישבו אלה לבריכה מזה ואלה לבריכה מזה. אנחנו יושבים פה מעורב, אבל כנראה שהם לקחו, חילקו את זה באיזשהו צד. שאול אבני, כאילו אבנר בצד אחד, יואב בן צוריה בצד השני, ומה שקורה כאן זה מלחמת אחים. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו נערים וישחקו לפנינו. ויאמר אליו, יקומו ויקומו, יערו מספר 12, וכן, ויחזקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו ויפלו יחדיו. כולם פה לוחמים מעוללים, אף אחד פה לא הולך להיכנע, כל אחד יודע שהוא הולך פה למות, ואפילו לשלוח יד איש באחיו. בכל אופן, הם חיילים ממושמעים, כולם נהרגים, ביד אחד הם חוטפים, הם דוקרים, ביד השנייה הם מקבלים דקירה, ותהי המלחמה, כן, סליחה, ויפלו יחדיו, ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. אז אם אתם רוצים לדעת איפה אנחנו עכשיו יושבים, אנחנו יושבים בחלקת הצורים אשר בגבעון. ותהיה מלחמה קשה עד מאוד ביום ההוא, וינגף אבנר ואנשי ישראל, וסיפור באמת טרגדי, טרגי, ושלושה בני צוריה, יואב, אבישי ועשהאל, ועשהאל קל ברגליו. מתחיל כאן איזשהו מרדף שמסתיים בסופו של דבר במדבר גבעון. במאמר מוסגר רק אומר שבגלל אותו מדבר גבעון, אז יואל אליצור נוטה לזהות את גבעון לא כאן, את הבריכה של גבעון לא כאן, אלא ב חירבת אל מראג'מה שנמצאת בציר אלון. אנחנו לא ניכנס לזה היום. ובסופו של דבר אבנר אומר את המשפט, כן, במרדף הוא אומר את המשפט האלמותי שאנחנו מכירים אותו ומעדד כל פעם, ויקרא אבנר אל יואב ויאמר, על הנצח נאכל חרב, תאכל, סליחה, על הנצח תאכל חרב. בסופו של דבר אבנר דוקר, הורג את עשהאל, ועשהאל נופל, וכן הלאה והלאה. יואב נוקם בהמשך באבנר, ומגיע ואומרים פה יואב ואשר הרגו לאבנר, על אשר המית את עשהאל אחיהם בגבעון במלחמה. זה הסיפור הטרגי הראשון שמתרחש כאן, מלחמת אחים, יד איש ברעהו. בהמשך אנחנו רואים שהמקום הזה חוזר לככב במרד נוסף, ושם נקרא איש בליעל ושמו שבע בן בקרי איש ימיני ויתקע בשופר, אין לנו חלק ונחלה. גם כאן בסיפור הזה של המרד הזה מגיעים לכאן, ויאמר דוד אבישי, הייתה ירנו שבע בקרי מנשם, אתה קח את עבדי אדונך וירדוף אחריו, ויצאו אחריו אנשי יואב והקריטי והפתי, וירדפו ויצאו מירושלים ירדוף אחרי שבע בן בקרי, הם עם האבן הגדולה אשר בגבעון. אבן גדולה אנחנו לא רואים כאן, אנחנו רואים את הבור, אבל אבן גדולה ככל הנראה איזשהו מזבח או גלעד או איזשהו עד או משהו פולחני אחר. נשים אותו כרגע בסימן שאלה, בסוגריים, מהי האבן הגדולה. וגם כאן אמסה בא לפניהם, ויואב חגור מדיהו לשוב והלך חגור אחר מוצמדת וכולו, כן, ויאמר אל באמסה, שלום אחי, ותוכז יד ימין יואב בזקן אמסה נשקלו, ואמסה לא נשמר בחרב, וכאמור מוכה כאן ומת. אז אנחנו רואים שכאן זה כבר הפך מחלקת צורים להיות אפילו איזשהו חלקת דמים. המעניין שאנחנו בחלק מאותם בבריכה, הבריכה אשר בגבעון, אנחנו תכף נראה אותה, היא מושג מאוד מאוד בולט. זאת אומרת, רואים שמדובר באיזשהו דבר מוכר ידוע, המקרא מתייחס אליו בפשטות בשם הבריכה אשר בגבעון. כנראה מדובר במושג מוכר, ידוע בפני העם, איזשהו משהו מונומנטלי או איזשהו משהו גדול. כמו שאנחנו תכף נראה, באמת מדובר במפעל מאוד מרשים.
אני אסיים רק שאמרנו כאן בגבעון מקבל שלמה המלך את נבואת המקדש, מצווה להקים את המקדש בירושלים. אז אפשר לומר שראשית המקדש בירושלים יסודותיו לפחות בנבואה כאן. אגב, כאן בגבעון יש גם נביא, נביא בשם עזור, הנביא אשר מגבעון. חנניה בן עזור, הנביא אשר מגבעון. ונסיים רק שגם באירועי החורבן כאן בגבעון, אז ישמעאל בן נתניה בן אלישמה שרוצח את את גדליה בן אחיקם מגיעים לכאן. אז יש פה עוד מושג שאנחנו כרגע נתייחס אליו ואנחנו נראות אותו בהמשך. וישמע יוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר איתו, ויקחו את כל האנשים וילכו להילחם עם ישמעאל בן נתניה, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון. מים המים הרבים אשר בגבעון, מקודם ראינו הבריכה בגבעון ולפתע מים רבים אשר בגבעון. אז המערכת שאנחנו רואים מאחורינו שתכף נלך אליה זה כנראה הבריכה אשר בגבעון, והמים אשר בגבעון זה המערכת הנסתרת שתכף ניכנס אליה. אז אני אתחיל טיפה עם הפרק הארכיאולוגי ואני אעשה איזושהי הפסקה וניתן לז'אבו להסביר על מה שאנחנו יושבים עליו, אבל שאנחנו... כן. להוסיף קצת כמה דברים? כן. להוסיף על מה שדיברת. כן, אפשר? טוב, שמי דוד אלגביש מהמחלקה לתנ"ך בבר אילן. יש המון מה לדבר על מה ששמענו עכשיו, אני אדבר בקודים. יהושע פרק ט', הברית עם הגבעונים. למה הגבעונים יזמו ברית עם ישראל? הגבעונים מאחיבים, אחיבים עם שלא ידעו עליו שום דבר משום מקור חיצוני לתנ"ך. בתנ"ך בארץ ישראל נזכרים בשלושה מקומות, בגבעון, בשכם ובמורדות החרמון. כנראה עם קטן מאוד, מאוד זניח, לא מוכר. איך נאמר, הנוצרים של המזרח התיכון, והם חפשים בעלי ברית, הם מיעוט פה. מה עוד מבדיל אותם מתושבי הארץ? המשטר שלהם מאוד מעניין. פה בגבעון, אומרים אנשי גבעון ליהושע, ויאמרו אלינו זקננו וכל יושבי ארצנו. מה אין? מלך. אין מלך. מה קורה בשכם? בשכם אותו דבר. שכם רוצה דינה, אוספים את כל תושבי העיר לשער, ובשער דנים האם מסכימים לברית או לא מסכימים. מתקבלת החלטה על פי דעת קהל, אין מלך בשכם. אז המשטר שונה, העם שונה, ולכן הגבעונים הם אוטומטית מחפשים ברית, וזה עם ישראל. וגם בשכם אותו דבר, הם הסכימו לברית מילה ולהתחבר עם ישראל, אותו דבר, אותו סיפור. עכשיו מעניין שהכפר היחידי שנשאר בכביש מספר 1, כפר ערבי, זה אבו גוש. למה? שיתפו פעולה עם ההגנה, כן? בימים ההם, בזמן הזה. עכשיו, גבעון, 4 ערים, כפירה, קריית יערים, בארות וגבעון. מעניין שיהושע נתן אותם לחוטבי עצים ושואבי מים. עכשיו, קריית יערים מזכיר חוטבי עצים, בארות מזכיר שואבי מים. זה לגבי הברית עם ישראל. לאחר מכן, בסיפור שקרה בשמואל ב' פרק ב', המלחמה בבריכה בגבעון, אם תתן לי את הדפים שלך, אני אחסוך זמן לדפק. אז אני יכול... אם כן, בבריכה בגבעון, הסיפור הוא כזה. כתוב
רק סליחה, אני אקח לי שתי דקות למצוא את הפרק הזה. הנה יופי, כן. תראו בבקשה. כתוב, ויצא אבנר בנר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה. מחניים זה הבירה של ישראל. אחרי מות שאול, אבנר פילג את הממלכה והקים ממלכה בצפון, ודוד מולך בחברון. ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון. הערה דקדוקית בלשון המקרא. ויצא זה עבר רגיל, יצא זה עבר רחוק, עבר שלפני עבר. מה שנקרא באנגלית פאסט פרפקט, ובכל השפות יש דבר כזה, רק בעברית חדשה אין. לכן כשכתוב ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו, כלומר שהם היו הראשונים שהגיעו לפה. מה מחפש יואב בגבעון? הלב של נחלת בנימין, כפי שמענו עירו, העיר של שאול. זאת פרובוקציה. זאת פרובוקציה. כן, דוד בעד איחוד הממלכה, אבל בדרכי שלום. יואב אומר לו, אפשר גם להפעיל קצת כוח. כמובן, כשיואב מגיע למקום, אז גם עבדי דוד, אז גם אבנר מגיע. פתאום יואב פה. אז ככה, ליואב יש אחריות שהוא יזם את הסיפור. לאבנר יש אחריות שהוא בעצם פילג את הממלכה וגרם להרבה אסונות. עכשיו כתוב ככה, אלה על הבריכה מזה ואלה מזה, כלומר יש מתח. מתח, תזכרו את מלחמת דוד וגוליאת, הפלישתים מכאן, ישראל מכאן. אבנר מציע, יקום הנערים וישחקו לפנינו דו קרב. אבל דו קרב בדרך כלל אנחנו מכירים אחד מול אחד, כאן 12 מול 12. המספר 12 הוא לא מקרי, מספר שבטי ישראל. יש פה תחרות על מי ינהיג את העם. בנימין, בית שאול או בית דוד. ויחזיקו איש בראש רעיו. זה המקרא מבקר בחריפות את הסיפור הזה. זה נשמע ממש אבסורד, אירוניה. כל לוחם יחזיק את הראש של השני ונעץ לו חרב ממול. ומתו ביחד. כן, דו קרב לא עזר כי לא הייתה הכרעה. כולם מתו. התפתחה מלחמת אחים שנהרגו בה למעלה מ-300 איש. עכשיו מעניין, מי ניצח? יואב. אבל כשמנצחים, התנ"ך לא מזכיר כמה אבדות יש למנצחים. תזכרו, למשל בקרב פילגש בגבעה, בשני הימים הראשונים, כתוב רק כמה נפלו מישראל, לא כתוב כמה נפלו מבנימין. אבל כאן כתוב שנפלו 19 מיהודה, וגם עשאל, לוחם מפואר, ראש מחלקה, מפקד על 24,000, נפל. כלומר, שני הצדדים חוזרים, אבלים וחפויי ראש, גם מחנה יואב שניצח, וזה ביקורת קשה על מלחמת האחים שפה. עכשיו, שמואל א' פרק י', מעניין להזכיר, בקור הזה לא הוזכר, כי אין שם גבעון, אבל יש שם משהו מעניין. כן, טוב, אז אני אסיים בזה. שמואל מושך את שאול, ואומר לו, בדרך הביתה תפגוש שלוש תחנות, בתחנה האחרונה, גבעת האלוהים אשר שם נציבי פלישתים. גבעת האלוהים כנראה גבעון, כאן נמצא המקדש וכאן יושב נציב פלישתים, כי זה מקור מאוד מרכזי. ושם שאול פוגש את הדוד שלו, כלומר משפחת שאול יושבת בגבעון, אבל כששאול מלך הוא עבר למקום אחר, לגבעת שאול. תודה רבה, חזק וברוך. נעבור רק באמת בקצרה, נתחיל את הסקירה הארכיאולוגית ואז אנחנו נפרט רק בכל מקום ומקום. אגב, כשאנחנו מחפשים הצעת זיהוי לערים מקראיות, היכן היא גבעון, בדרך כלל הסדר היא קודם כל היגיון גיאוגרפי. אנחנו מחפשים לפי הסיפור במקרא היכן העיר משתלבת במרחב, ובאותו מרחב מנסים לזהות את העיר. אז זה התנאי הראשון, כמובן היגיון גיאוגרפי. התנאי השני הוא כמובן שכשאנחנו נזכור את המקום שבו אנחנו חושבים שנמצא אותו אתר, הוא צריך שיהיה לו ממצאים מאותה תקופה. אם אין ממצאים אותה תקופה, אז מה לעשות, לא היה.
אם יש לנו מזל, יש לנו גם שימור שם, והארץ כאן נושאת את שמותיה ומשמרת המון המון שמות. אמנם שימור שם זה לא ערובה, כי אכן מדובר באותו מקום, אלא זה צריך להיות צירוף, כמו שאמרנו, היגיון גיאוגרפי, ממצאים מאותו תקופות שבהם מסופר במקרא, וכמובן, אם יש שימור שם זה עוד יותר טוב. הדבר הכי טוב זה אם מוצאים גם כן את שם העיר באתרה, זאת אומרת מוצאים משהו עם השם של העיר במקום, וזה, שזה קורה, כולם צוענים ושמחים. אז כאן יש לנו את כל הדברים הללו. הראשוני, אגב, הנושאים כבר בימי הביניים, כמו פון טרוליו, לא חמשנה, מ-66, ופוקוק מ-70, בקיצור, אלה מזהים כאן את, את גיוון, הם מזהים באופן טבעי כאן, בגלל שם הכפר אלג'יב, והתל העתיקן, הם באופן טבעי מניחים שמדובר בגיוון. רובינסון במחקר של השמות ממש מזהה כאן ואומר כאן זה המקום, אבל עוד פעם זה הצעת זיהוי שלהם, כי למשל אלט בעקבות הניתוח שלו את אובזביוס והתיאור שלו איך נמצאת גבעון, חולק על הזיהוי. אז ב-1870 מגיעים לכאן ה-PEF והם סוקרים כאן את המקום, הם סוקרים בעיקר את מערכת הקבורה, הקברים מתקופת, היום אנחנו יודעים שזה מתקופת בית ראשון, הם מייחסים אותם דווקא לתקופה הרומית, מקברים עם משכבי ראש מפוארים, והם מייחסים אותם לתקופה הרומית, טוענים שהמשכבים זה כדי להניח סרקופגים, והמאספות, הם מזהים אותם כמקום להנחת מנחות, קורבנות או תכשיטים וכן הלאה והלאה. הם לא מצליחים לראות את הבור הזה שנמצא שם ואת היקב, כי זה מכוסה כולו באפר, בסחף, הם לא מצליחים לזהות. הם גם לא מצליחים להיכנס למערכת המים, כיוון שהיא חסומה, ולכן כל שנותר להם הוא רק את לתארך את התל ואת הקברים בו. ומעניין הוא שדווקא בתקופת השלטון הירדני, אז בחור שגר כאן בסביבה, בבית שכנראה נמצא כאן מתחת, חופר כאן למטרות חקלאיות, מוצא קבר מפואר מהתקופה הישראלית, מזמין את הארכיאולוג הירדני, דג'אני, כן? והוא מוצא בקבר הזה 500 כלי חרס שונים, מתוכם 233 נרות חרס שאופייניים לסוף תקופת הברזל. נמצאו פה תכשיטים, ראשי חיצים, חרפושיות, סך כל המכלול הזה מתארך את מערכת הקברים למי ממש תקופת הברזל אחת, מה שנקרא תקופת יהושע בן נון והשופטים, ועד סוף תקופת המלוכה. בגלל שרוב הקברים שהיו כאן לפני זה נשדדו, הרי שהמערה הזאת דווקא היא והממצאים בה היו מקור מאוד מאוד חשוב ללמוד על התיארוך ועל האופי של התל. מערה מאוד מאוד חשובה, והדוח של דג'אני, דווקא ארכיאולוג ירדני, מאוד מאוד מפורט ומשמש עד היום כאחד מהממצאים החשובים בתל. ב-1956 מגיעה לכאן למשלחת החפירות הראשונה של עירוב של אוניברסיטה בפילדלפיה, מכון לחקר אמריקאי וכן הלאה והלאה, אבל כולם בראשות ארכיאולוג בשם פריצ'רד שחופר כאן מ-1956, מספר עונות 56, 7, 9, כן, 60, 62, והוא מוצא כאן את הממצאים המרתקים שאנחנו רואים. אז קודם כל הוא מוצא את מערכת המים, שני מערכות, מערכת ראשונה היא מערכת הבור שאנחנו תכף נבקר בה, בריכה חצובה בקוטר של 11.80 סנטימטר, עומק של 10.80 ואז ירידה ב-79, בכל אופן אנחנו תכף נתעכב יותר כשנגיע לשם, בסך הכל יורד לעומק של 24 כמעט וחצי מטר מתחת למפלס של העיר. פריצ'רד מעסיק כאן שני משמרות של עובדים שעובדים כאן בקצב בערך של כל פועל קוב אפר ליום, ומוצאים מכאן בשביל לחשוף את הבריכה הזאת 3,000 בערך קוב של אפר כדי לחשוף את המנהרה, ומוצא בה ממצאים שתכף ז'אבו יעריך בהם בנושא של קנקני גבעון. עוד משהו מוצא כאן זה את היקב שגם עליו תכף יסביר ז'אבו, היקב שאנחנו נמצאים עליו, שאמרנו שנתן את השם המדעי יקב גבעון לכל היקבים מהסביבה, מהטיפוס הזה שנקרא יקבי גבעון. בסך הכל באמת מערכת, הוא חושף כאן למעשה את רוב התל, מה שהוא לא מצליח לגמרי במלואו זה לחשוף את כל מערכת המים, זאת תחשף בהמשך יותר. אגב, הוא מוצא כאן
גם תקופה במדרון המערבי, הוא מוצא כאן קברים מהתקופה הכנענית הראשונה, זאת אומרת תקופת הברונזה א' ותקופת הברונזה 2, זאת אומרת שהעיר הייתה כבר עיר בראשית התקופה הכנענית. הבורות, הקברים של קברי בית ראשון נמצאים במדרון המזרחי. מי שרוצה להרחיב על הקברים הללו מוזמן לקרוא שני מאמרים, אותו מאמר בעצם שפורסם פעמיים, פעם אחת בקובץ שומרון ובנימין שנערך על ידי ז'אבו, פעם שנייה בנקרות צורים בית הספר שדה אופרה, שמסביר ומתאר את הקברים המפוארים שנמצאו כאן מבית ראשון. זה מרגש כמו שאמר ז'אבו, כי קברים כאלה הם כנראה בית שאול, קברים מפוארים, משכבי ראש, מאספות וכן הלאה והלאה. אני אומר רק במאמר המוסגר שהקברים כאן שמו איזשהו כמעט קץ, לא לגמרי, אבל לוויכוח לגבי העמה הראשונה. אנחנו יודעים בתקופת בית ראשון על שני מידות לעמות, אחת 42 סנטימטר אחת 45 סנטימטר, השנייה של 52.5 סנטימטר. הייתה מחלוקת בין החוקרים, מתי הייתה העמה הקדומה, מהי העמה הקדומה שנזכרת בדברי הימים, ואלו הוסד שלמה לבנות את בית האלוקים, אורך העמות במידה הראשונה. מה הייתה המידה הראשונה, אם זה הייתה 45 או 52? היו דעות לכאן ולכאן, עם כל מיני הוכחות מקברים בירושלים וארמון לחיש וכן הלאה והלאה, אבל התיארוך של המערות הקבורה כאן למאה השישית לפני הספירה מלמדות שככל הנראה האמה הראשונה הייתה דווקא האמה הקצרה יותר של ה-45 סנטימטרים. אז ז'אבו, אני מזמין אותך לתת שנייה על היקב ועל הקנקנים, ולאחר מכן נעבור לבריכה. טוב, שלום לכולם. אני אתחיל לפני שאנחנו מדברים על מה שיש פה, אני אתחיל בכמה הערות בסופכם. קודם כל, כשאנחנו מדברים על החיבים, כפי שכבר הוזכר קודם, שלושה ריכוזים של החיבים. אחד החיבים נמצאים כאן, שניים נמצאים בשכם, שלוש נמצאים בבקעת מצפה מזרחה, זאת אומרת מתחת לחרמון, החלק המזרחי של הגליל העליון, הגליל התחתון, בכל האזור ההוא. אחת השאלות הגדולות על ספר יהושע זה איך אנחנו מסבירים את העובדה ששכם לא מופיעה. זאת אומרת, יש שני כינוסים, שני פרקים אחרונים בספר יהושע מדברים על שכם, אבל מה, לא כבשו את שכם? כבשו את האזור שמפה ודרומה ואת כל האזור של הגליל פחות או יותר וזהו, ואת שכם לא כבשו. התשובה שאני נותן היא תשובה חצי תיאולוגית, שבאה ואומרת, הסיפור שבני ישראל כובשים את אזור שכם מופיע כבר בספר בראשית, שבני ישראל כובשים את אזור שכם, ולכן לא צריך לחזור על הסיפור הזה בספר יהושע. בהחלט ייתכן מאוד שהמלחמה בשכם לקחה הרבה זמן. כתוב בספר יהושע, ימים רבים עשה יהושע מלחמה את כל הגויים האלה, ובתוך כל זה נכנס גם האזור של שכם. התנ"ך לא צריך לפרט את זה בספר יהושע, כי בספר בראשית הוא כבר דיבר על זה שבני יעקב הורגים את אנשי שכם, בוזזים שם את כל מה שיש לבזות, וברור לכולם שהכוונה היא לא רק לעיר אלא לכל האזור. יותר מזה רבותיי, אם אנחנו באים ואנחנו מדברים עם בריטים הגבעונים, אני יוצא מתוך הנחה שאם אנחנו מדברים על איזושהי בריטים אחיבים, והאחיבים של גבעון כפופים לישראל, הם מכפיפים לישראל את כל האחיבים שבכל הארץ. זאת אומרת, ברגע שישראל מגיעים הנה, שמים יד על גבעון, גם כל האזור הצפוני עד עמק ישראל, כל האזור ששכם שולטת עליו, ויש לנו פחות או יותר את האזור של שכם, הופך להיות שטח ישראלי, והכתוב לא צריך לבוא ולפרט את זה עוד פעם. זה אחד.
שניים, הרעיון פה של קריית יערים זה אנשים שהיו טובים בחטיבת עצים ושואבי מים, אנשים שהיו אנשי בעירות. אני שמעתי את הרעיון הזה לפני, אני יודע מה, 40 שנה ממורה שהצטרף בקבוצת מטיילים בתיכון שליד האוניברסיטה פה, יוסף משהו, לא זוכר את השם משפחה שלו, אבל הוא התחיל את הדברים בצורה הבאה. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא בטוח שזה נכון, אבל זה יפה. ואז הוא אמר את הרעיון הזה, אמרתי לו, הרעיון יפה, וגם ההקדמה. זאת אומרת, הבן אדם יודע את מקומו, לא בטוח, אי אפשר לחתום על הדברים האלה מצד אחד, אבל הרעיון, רעיון יפה, אין מה לומר. אם אנחנו עוברים לדבר על מה שיש כאן, בואו נתחיל בנתונים, אחרי זה נפתח את התנ"ך. קודם כל כך, יש לנו כאן שטח יחסית קטן, שאנחנו רואים שבעומק לא גדול מפני הקרקע, ואת פני הקרקע אפשר לראות, אנחנו מגיעים לסלע הטבעי. הסלע הטבעי נחפר פה, נחפר גם קצת ימינה ושמאלה, אבל ימינה ושמאלה לא מצאו שום דבר, לכן גידרו רק את החלק הזה. ובחלק הזה אנחנו מוצאים כמה וכמה בורות לא טבעיים, אלא בתוך הסלע הטבעי הגיע האדם, לך תדע מתי, חצב את הבורות האלה. כשאנחנו מסתכלים על הבורות, התמונה שמתקבלת היא שלכל בור ובור יש איזה עומק של חצי מטר, לפעמים יותר, בור עגול, ואז הבור הולך ומתרחב. זאת אומרת, אם אני לוקח ואני עושה חתך של הבור, אני מקבל איזושהי צורת פעמון. הצורת פעמון הזאת, שהתגלתה לראשונה כאן בגבעון, קיבלה את השם בורות גבעון, ומזה זה רץ הלאה לכל מיני מקומות אחרים. מה מצאו בתוך הבורות? מה שמצאו בתוך הבורות זה קנקנים, פחות או יותר ימי בית ראשון, לאורך כל התקופה של ימי בית ראשון, בעיקר סוף הבית, אבל בגדול אנחנו מדברים על בית ראשון, וקרוב לוודאי שהקנקנים האלה שימשו בשלב שני של עבודת הגפן. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים יקב אנחנו צריכים להיזהר. יקב מורכב משני חלקים. חלק אחד זה הענבים שמגיעים מהכרמים שנמצאים איפשהו, ובנקודה מסוימת אנחנו דורכים את הענבים בגת, ואז יוצא מהם מיץ הענבים. ברוב המקרים הגיתות האלה לא נמצאות בתוך העיר, הן נמצאות בשטח. ובשטח, אם אני מוצא גת, קרוב לוודאי שאני צריך להרים את העיניים ולהסתכל ימינה ושמאלה, כי כל השטח בימים עברו היה נטוע בגפנים. והשלב השני הוא לקחת את מיץ הענבים, להכניס אותו למחלים, לקנקנים, לשמור אותו במקום אפל וקר, מערות או בכוכים או בבורות כאלה חצובים, עד שהוא גומר את התסיסה. ואז אפשר לדבר עליו כיין, צריך לעשות עוד כמה דברים, אבל זה שני דברים שונים. אם אני לוקח את הענבים מהכרמים, איפה שהם נמצאים, ואני מביא אותם אל תוך העיר, לעבוד עליהם בתוך העיר, אני אגיע עם 50% מהתוצרת שיש לי. ולכן עכשיו הראשון הדריכה נעשית בחוץ, נעשית בקרמים, ולתוך העיר מגיעים רק בשלב השני. כל זה בשונה מהעבודה על הזיתים להפקת השמן. כשאני לוקח זית או זיתים או שק של זיתים, מעביר אותם ממקום למקום, הפחת הוא קטן מאוד. ולכן את כל העבודה של הזיתים אני עושה במקום אחד, וברוב המקרים אני לא עושה את זה בשטח, אני עושה את זה בשטח המוגן, בתוך העיר, ליד העיר, משהו כזה. את הענבים שמהם עשו את מיץ הענבים כאן, דרכו בגיטות שהיו מסביב. בואו נרים את העיניים, תקופת המקרא, כל מה שיש לנו כאן מסביב, הרוב שיש לנו כאן מסביב, זה כרמי יין. אחרי שמילאו את הקדים, את הקנקנים, במיץ ענבים שזרם מהענבים אל תוך היקב שבגעת, כנראה שהמילה יקב בהתחלה, זה החלק התחתון, הבור, הנקב, הבור שאליו זורם מיץ הענבים. אז זה מה שקורה בגיטו. ואז אנחנו מגיעים הנה, זה לא המקום שדרכו את הענבים. פה כבר לא היה שום עינה. פה מה שהיה זה קנקנים, קנקנים מלאי מיץ הענבים.
ומכניסים אותם פנימה. מכניסים, סוגרים, נותנים להם את הזמן שלהם, תלוי כמה זמן צריך, תלוי באיזה עונה של השנה אנחנו נמצאים, ועוד כל מיני דברים. קיצורו של דבר, כשאתה מגיע כארכיאולוג ואתה בודק מה מצאת פה, אז מה שנמצאו פה למעלה זה שברים של הרבה מאוד קנקנים כאלה. הקטע המרתק הוא שעל חלק גדול מהקנקנים, מהידיות של הקנקנים, יש כתובות. והכתובות הן בכתב עברי כדור. עכשיו אנחנו נפעיל את הקבוצה. כל מי שיש לו שקל בכיס שיוציא אותו, כל מי שיש לו 10 שקלים בכיס שיוציא אותם, אני לא לוקח את הכסף, הכל בהתנדבות. על השקל לא הוצאתם. כן, היום רק שטרות. כרטיס אשראי. רוצים שקל בקשה, אני יודע. תימנים מוחרגים מההוראה. תימנים מוחרגים, זה השעיה של 10 דקות בארנק, לא רוצה לנו זמן. על השקל, בצד אחד כתוב אחד, שקל ישראל. בצד השני יש שני סמלים, סמל אחד קטן קטן, סמל של מדינת ישראל היום. דבר חשוב כשלעצמו, דבר גדול כשלעצמו. אנחנו בין פסח עכשיו ליום העצמאות. מדינת ישראל זה באמת מהניסים הגלויים שבדורנו. אבל הסמל על השקל הוא קטן. הסמל השני שישנו שם זה סמל של איזה צמח שיש לו 3 עלים. לתוך העניין נקרא לו טילטן, כי פלטה זה 3. וזה הסמל של מדינת יהודה בתחילת ימי בית שני. בתחילת ימי בית שני. הווה אומר, היום לפני 2500 שנה. כשאנחנו מדברים בעם ישראל, אנחנו לא מדברים ב-100-200 שנה. כמה שנים יש לארצות הברית עצמאות? ב-300, אתה מקבל הרבה עוד. כשאנחנו מדברים על עם ישראל, אנחנו מדברים באלפי שנה. 2500 שנה הסמל היה טילטן הסמל. וליד הטילטן בשקל, מי שהוציא, יש 3 סימנים קטנים. 3 הסימנים האלה מימין לשמאל, ובגלל שזה מטבע, אז זה מלמטה למעלה, כתוב יוד ה' ד' יוד ה' ד' אפשר לקרוא את זה בארמית יהוד, בלי הוו, כתיב חסר. אפשר לקרוא לזה בעברית יהודה, בלי הוו ובלי ה' בסוף, כתיב חסר. זה הכתב העברי הקדום של תחילת ימי בית שני. ומי שלא מצא שקל בכיס ויש לו 10 שקלים, 10 שקלים הם, מה שיש עליהם זה דגם של מטבע מסוף ימי בית שני, ימי החורבן והלאה. כתוב על זה לגאולת ציון גם בכתב העברי הקדום וגם בכתב העברי שלנו. ומי שמנסה להשוות בין הכתב העברי הקדום של השקל לבין הכתב העברי הקדום של 10 שקלים, מגלה שעברו בערך 400 לפי חז"ל, 600 לפי המחקר, שנים בין תחילת בית שני לסוף בית שני, והכתב השתנה קצת, התקדם. קיצורו של דבר, הכתב ענק על השקלים. מה שמצאו כאן זה הידיעות, ועל הידיעות יש כתובות בכתב העברי הקדום. הכתב העברי הקדום, יש בו רק 22 אותיות. אין אותיות סופיות. זה אומר שמי שרוצה ללמוד כתב עברי קדום, עשינו לו מראש הנחה, הוא צריך ללמוד רק 22 אותיות, זה מאוד פשוט. אפשר לעשות עם זה גם כתב חידה וכולי, ככה יכול להיות גם חי ונושם הדבר העתיק הזה. עוד נקודה אחרונה, בכל הכתובות העבריות, ברוב הכתובות העבריות הקדומות, בין מילה למילה יש נקודה. לא רווח, בין מילה למילה יש נקודה. שיהיה ברור. אני מדבר על הכתב העברי הקדום. כל מי שעולה לו בראש, שומרונים, כתב בעברי קדום, נקודה בין מילה למילה. נכון, אבל לא קשור לענייננו כרגע. מה יש לנו כאן? על הידיעות כתוב כל מיני דברים. על חלק מהידיעות כתובות האותיות, ג' ב' עין, נון. איך כותבים נון בכתב עברי קדום? נון רגילה. לא נון סופית. אין אותיות סופיות בכתב עברי קדום. ג' ב' עין נון, בלי וו בין העין לנון, נותן לנו את השם של המקום, גבעון. אם אתה ארכיאולוג ואתה חופר ואתה מוצא אות אחת, אתה חוגג. אתה מוצא מילה, אתה חוגג.
כשאתה מוצא קנקנים כאלה, החגיגה היא מעל ומעבר. כשאתה מוצא את השם של המקום שבו אתה מזהה את העיר הקדומה וכו' וכו' בכתב הקדום, לא חגיגה אמיתית. בקנקנים. קצת צפונה יותר, לכיוון ההוא ישנו כפר ערבי שנקרא שדרה. גדרה או גדור. על חלק מהידיות כתוב ג' בית העינון נקודה ג' ד' ר'. איך אני קורא את המילה ג' ד' ר'? או גדרה בלי הר' בסוף, או גדור. גדור עם ו'. זאת אומרת, אנחנו מכירים בין הגיבורים של דוד אחד שהוא הגדרתי מגדרה, ואנחנו רואים בין גיבורי דוד אחד שהוא מן הגדור. אם יש לי כאן חרסים, ידיות, וכתוב עליהם גבעון של עצמו, וכתוב גבעון גדר, גבעון שליד גדר, אז אני ככה הולך על קרקע פתוחה. אבל הקטע המרתק יותר, זה לא רק השמות של המקומות, של המקומות, של המקום הזה ומקום נוסף, אלא זה גם שמות של אנשים. כל מיני שמות. שניים מהשמות הם השמות הבאים: ח' נ' נ' י' ה' נקודה נ' ר' א', חנניה נרה, כנראה השם של בעל הקד, כנראה השם של בעל חלקת הכרם, כנראה השם של מי שה... אזור התחולה של הקד וכולי היה שלו. אפשרות אחת, אפשרות הפוכה, זה שהקד הזה הולך אל פלוני אלמוני שנקרא כך וכך, השם שלו מופיע שם. עכשיו ברשותכם אנחנו נחבר את הממצא הארכיאולוגי למה שמופיע לנו בתנ"ך. כבר הוזכר קודם שאנחנו מדברים על המשפחה של שאול שנמצאת כאן. אני קורא בשמואל א' י' ד', היו בני שאול יונתן וישבי ומלכישוע. יונתן וישבי ומלכישוע, אנחנו יודעים שהיה לו עוד בן שנקרא איש בושת, ושם שתי בנותיו, שם הבחירה מירב ושם הקטנה מיכל, ושם אשת שאול אחינועם בת אחימעץ, ושם שר צבאו אבינר, או במקומות אחרים אבנר, אבינר בן נר, דוד שאול. וקיש, אבי שאול, ונר, אבי אבנר, בן אביאל. זאת אומרת, דוד שאול, הפסוק מסביר לנו מיד, קיש, אבא של שאול, ונר, אבא של אבנר, בן אביאל. שניהם הם בני אביאל, זאת אומרת, שאול ושר הצבא שלו היו בני דודי. מה קורה אצל דוד, סתם ככה? אחיין, בסדר. זאת אומרת, אנחנו בתמונה. דבר אחד חשוב לזכור, לא ממנים אנשים לפי קרבה משפחתית, אלא לפי קישורים. והנה ההוכחה. ההוכחה המוחלטת היא שלמרות שהם קרובי משפחה, גם זה וגם זה, א', נאמנות מוחלטת לשליט, אף אחד מהם לא מנסה לתפוס לשלטון בכוח, לא אצל שאול ולא אצל דוד, למרות שהם קרובי משפחה, ולמרות שכל אחד היה יכול לטעון כל מיני טיעונים אחרים. אני לוקח את הסיפור הזה והופך אותו לצד החיובי של העסק. וענייננו, התמונה שמתקבלת כאן, כשאנחנו מסתכלים בספר שמואל, זה שלשאול יש אישה אחת, בשונה מדוד דרך אגב, ולשאול יש שלושה בנים לפי מה שכתוב כאן, עוד אחד לפי שאר הסיפורים, ושתי בנות, הווה אומר שישה ילדים, ואנחנו מכירים עוד נכד אחד, וזהו. מפיבושת, לא איש בושת שהיה בן של שאול, אלא מפיבושת שהיה הנכד. לגבי מפיבושת, עוד חצי מילה. גם הבן שלו נזכר, של מפיבושת. כן. ויאמר המלך, שמואל ב' ט', ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול ועשה עמו חסד אלוהים, ויאמר ציווה אל המלך עוד בן ליונתן נכה רגליים, ויאמר לו המלך איפה הוא, ויאמר ציווה אל המלך הנה הוא בית מחיר בן עמיאל בלא דבר.
מחיר בן עמיאל נמצא בלא דבר. מי שהיה איתנו לפני יומיים באפיק הירמוך והתפספס ולא הגענו לתצפית מארז, אז לא יצא לנו לראות מרחוק כפר בשטח הירדני שנקרא עבדר. והכפר ההוא, עבדר לבדר, הוא הכפר שממנו יצא אחרי 20 שנה בכלא, כבר השתחרר הרוצח של שבע הנערות ואי השלום. אי השלום או אי השלום. לענייננו, מקובל לזהות שם בלא דבר את מקומו של אותו המחיר בן עמיאל שם, ואני חושב שבגדול הם מאוד מחסידי בית שאול, אבל הם כמובן תומכי דוד. אותו בן של יונתן נמצא אצלו. עכשיו, התמונה שמתקבלת היא שכשאנחנו מדברים על משפחת שאול, זה משפחה של קיצר ושמואל, משפחה קטנה. זאת אומרת, יש אבא, אמא, יש בני דודים וכולי, אחד מהם הוא שר צבא, שישה ילדים, נכד, אולי עוד אחד נין, ובזה נגמר הסיפור. עכשיו חברים, מי כבר הזכיר קודם, אנחנו עוברים לדברי הימים. דברי הימים א' פרק ח'. דברי הימים א' בכלל נותן לנו את רשימות היחס של השבטים. אחד החלומות שיש לי, אני מקווה שאני אספיק להגשים אותו, זה ללמוד את הספר הזה מהסוף להתחלה. כי אם אתה לומד אותו מהתחלה ועד הסוף, אתה מתחיל בפרשיות השבוע שכולנו מכירים, אתה נכנס אחרי זה לנביאים ראשונים, המון סיפורים. נביאים אחרונים זה כבר מאוד בעייתי. כן, קהלת קוראים, אני יודע, ושיר השירים גם כן, וגם מגילת איכה. מי מגיע לדברי הימים? מתי פתחנו פעם אחרונה ספר נחום? במקרה עלה לי ברור. ועוד כל מיני. אבל אם אני קורא בדברי הימים בהתחלה, אדם שת אנוש, כנן מעללי ליארד, חנוך מתושלח למח נוח, זה הפסוקים הראשונים בדברי הימים, ואני רוצה להרחיב עליהם, אני הולך לפרשת בראשית, ואני מדלג עוד כמה פסוקים קדימה, שמח פרשת שלח, עבר פלג ראו, סרוג נחור, תרח, אברהם הוא אברהם, אז אם אני רוצה להרחיב עליהם, אני חוזר חזרה לספר בראשית, ועל ידי כך הצלחתי גם ללמוד דברי הימים, וגם ללמוד את מה שכולנו לומדים כרגיל, מה שנקרא בעברית, תנסו את זה בבית. זה עובד, ופתאום גם מגלים כל מיני שינויים. אחד השינויים זה המשפחה של שאול. אז אני קורא. ובגבעון, ישבו אבי גבעון, אין לו שם. בשם אשתו מאחה, ובנו הבכור עבדון וצור וקיש, ובעל ונדב, וגדור, על שם היישוב הקרוב, ואחיו וזכר. ומקלות הוליד את שימה, ואפם הישבו נגד אחיהם, ישבו בירושלים עם אחיהם. ועכשיו מגיעה הרשימה הארוכה. ונר הוליד את קיש, פה נר הוא סבא של שאול, ולא דוד, בסדר? ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול, ושאול הוליד את יונתן ואת מלכישוע ואת אבינדב ואת אשבעל, אשבוש את דילאל, ובן יונתן מריב בעל, ומריבל הוליד את מיכה, ובני מיכה פיתון ומלך ותעריה ואחז, ואחז הוליד את יועדה, ויועדה הוליד את אלמת, ואלמת ואת הזמוות, ויועדה הוליד את אלמת ואת הזמוות ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצא, ומוצא הוליד את בנעה רפא בנו, אלעשה בנו, עצל בנו, ולעצל שישה בנים ואלה שמותם, אז זריקם בוחרו, וישמעאל ושעריה ועובדיה וחנן, כל אלה בני עצל. ותרשו לי לעצור פה, כי בסופו של דבר יש לנו כאן רשימה ארוכה מעניינת כשלעצמה. אני מבין למה משרד החינוך הוציא את זה מהחומר, אבל החומר איתנו מרתק בצורה בלתי רגילה, כי מה שאנחנו מגלים כאן זה שנר הוליד את קיש וכו' וכו' וכו', ואחרון ברשימה הוא להצל שישה בנים ואלה שמותם, עזריקם ובוכרו, וישמעאל ושעריה ועובדיה וחנן. ומה אני מוצא כאן בחרסים?
אני מוצא ידית, ועל הידית כתוב לי חנניה, נקודה, נון ריש א', נרא, נין ונכד של אותו נר. עכשיו, למי שלא מאמין, יש בולה, זאת אומרת נגטיב של חותם, שסגרו איתו מכתב, מאיר דוד, כתוב עליו ברכיהו בן נריהו הספר. ברכיהו בן נריהו הספר. ברור לכולם שזה ברור בן נריה הסופר. כתב חסר, וזה, המילים מלאות פה, המילים חסרות כאן וכולי. אם יהיה כתוב לי כאן חנניה נקודה נרא, אני לא משוגע לחלוטין ותלוש מהמציאות שאני בא ואני אומר נין ונין. עכשיו, התמונה שמתקבלת היא תמונה רחבה עוד יותר. בין היתר אני קורא ככה: ואחז הוליד את יהועדה, ויהועדה הוליד את אלמת ואת אזמוות ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצר. אומר פרופסור דמפי, רשימות היחס בדברי הימים מורכבות משתי רשימות שונות. אחת היא רשימה גנאולוגית, מי בן של מי, מי אח של מי, מי לפני מי, מי אחרי מי, ההבדלים בין דברי הימים לבין הספרים שקדמו להם, ההבדלים בתקופות, וגם תפרוסת יישובית, איפה אנשים ישבו. התמונה שמתקבלת כאן היא התמונה הבאה: בגבעון ישב סבא של שאול. בשלב מסוים מי שממשיך לשבת כאן זה משפחת נר עד החורבן, עד חנניה לוחסן חנן שראינו ברשימה כאן, מה שנקרא במושבים בן ממשיך. שאול, או סליחה, קיש, אבא של שאול, לא יושב כאן, יושב בצלה, דרך אגב מאיר, לא צלה, אלא צלה. איפה זה? בצלה האלף. אני חושב שצלה זה מה שנקרא חיר בית רומנה, של יד חיר בית אלמטרי, קצת מערבה מכאן, שם יושב קיש. איך אני יודע? דוד לוקח את עצמות שאול מיבש גלעד וקובר אותם בצלה, בקבר קיש אביו. קיש לא ישב כאן איפה שהוא גדל. קיש הלך והקים לו יישוב חדש, תכף אני אגיד מילה על החדש. דוד שאול גר בגבעת האלוהים. שאול הולך ומכיר עיר חדשה שנקראת גבעת שאול. מה קרה? התשובה היא, התשובה שלי, כל הסיפור של פילגש בגבעה והפוך. פילגש בגבעה מביא אותנו למצב, אי אפשר להפסיק אותו. פילגש בגבעה מביא אותנו למצב שמשבט בנימין נשארו רק 600 גברים. שזה אומר כל היישובים כאן ריקים לגמרי. ומה שצריך לעשות בשלב הבא, שאול בקנותו ליהודה וישראל, לבוא ולחדש את היישוב הבנימיני בארץ בנימין. אתם רוצים לקרוא לזה נוער הגבעות? נקרא לזה נוער הגבעות. כל אחד ואחד מקים יישוב חדש, לא חדש, מחדש את היישוב שלדעתי מי שנכנס אליו בינתיים הם הגבעונים. ועל ידי כך חיברנו את כל הסיפור. אותו יהועדה, בן אחד שלו מקים את אלמת ליד הנתות של היום, ובן אחר שלו מקים את חיזמה, מה שנקרא אז מוות, הוואדי שביניהם עם כל היישובים הקדומים, ועם הבית של מאיר החדש שנמצא שם נקרא ואדי זמרי. שלושת השתי השלוחות האלה והוואדי יוצאים מתל אל פול, מה שנקרא גבעת שאול. אנחנו רואים את הפסוק הזה ממש בשטח. הבן של אחד מהם עובר לצד השני והוא מקים את מוצא, מה שאנחנו קוראים היום מוצא. זאת אומרת, התמונה היא שמה שמופיע לי כאן בממצא הארכיאולוגי משלים לי בצורה יפהפייה את מה שמופיע לנו כאן בתנ"ך, ואני מקבל כאן עוד תמונה על גבי תמונה על גבי תמונה. כשישראל מגיעים הנה, אז הגבעונים קורטים איתם ברית, ועל ידי כך כל השטח החיבי עובר לשטח ישראל. סיפור פילגש בגבעה, שהוא סיפור יהודי פנימי, טרגי, מביא אותנו למצב שכמעט מושמד שבט מישראל, וקומבינה על גבי קומבינה צריכים לעשות כדי ששבט בנימין ימשיך הלאה, אבל כדי שהוא ימשיך הלאה הוא צריך גם לתפוס חזרה את נחלתו בארץ. ולתפוס את נחלתו בארץ עולה לי גם מהניתוח של רשימת היחס של שבט בנימין ומה שמצאנו כאן. תודה רבה לז'אבו. ז'אבו, תודה רבה. כרגיל סופח, מעיין סופח. אנחנו לבור נחזור בסוף. למה? אנחנו נרד עכשיו למערכת המים. בזהירות, המדרגות חלקות.
כמו שאמרנו, מי שירצה להיכנס לתוך המים כבר מעכשיו שישים עליו נעליים. אני רוצה להגיד ככה, לגבי הנקבע למטה. המים מגיעים בבריכה, אפשר להגיע עד לבריכה ולא להיכנס אליה, יש שם יציאה לבחוץ ולהגיע למערכת מהצד השני. מי שרוצה להיכנס לתוך מערכת המים, המים מגיעים עד גובה מותניים, מים מאוד מאוד קרים, לא להיכנס יחפים כי יש בתוך המים דברים דוקרים וחותכים, עלולים להיפצע. בשביל להיכנס לנקבע צריך לטפס מעל קיר שהוא קצת חלק, בתוך הנקבע לא ללכת יחפים בגלל שיש גם כן אפשר להתעקר ולהיחתך, לא נעים. מי שלא רוצה להיכנס למים, יש למטה בקצה הנקבע פתח יציאה החוצה שמוביל להמשך המערכת מבחוץ. אז אנחנו נתחיל לרדת בזהירות, פנסים, מי שרוצה כבר ללבוש. אז אני